הנה רעיון עם יאיר לפיד. שבת שלום לך. שבת שלום לשניכם. והנה אחד עם נפתלי בנט. ערב טוב לכולם. וזה עם אבי גבאי. שלום, שבת שלום. בואו נראה מה יקרה אם נדגום רק את שאלות המראיינים, ונמיין אותן לפי אלה שעוסקות במדיניות ובמהות, לאלה שמתמקדות ברכילות פוליטית. כמו כמה כמה בסקרים, מי אמר מה למי, ומה התכסיס הפוליטי האחרון שנשלף מהכובע. נפגשת לאחרונה עם משה כחלון, הייתם ביחד, על מה שוחחת? על פי הסקרים האחרונים, אתה לוקח את המפלגה שלך לאופוזיציה. אם גנץ לא היה מצטרף למרוץ, אתה היית צריך להמציא אותו. אבי גבי, יהיה מוכן להיות 2, 3 או 4 בגוש כזה או אחר? אתה ולדבר בזוגי? את יכולה לדבר בזוגי. אבל אתה תהיה מספר אחד בסופו של דבר? נחסוך מכם את המשך הצפייה. הנה התוצאה הסופית. הרכילות מנצחת בגדול, והאמת שזה מדגם די מייצג. כבר הרבה זמן שהתקשורת בישראל ובעולם מסקרת ככה את הפוליטיקה. בעגה המקצועית קוראים לזה סיקור אסטרטגי, או סיקור מרוץ סוסים. וכמו במרוץ, הפרשנים לא עוסקים ביכולות של הפוליטיקאי, אלא בביצועים שלו ביחס לפוליטיקאים האחרים. איך קרה שאנחנו מתייחסים לבחירות שלנו כמו לתחרות ספורט? והאם זה מועיל או מזיק להחלטה מושכלת בדרך אל הקלפי? העיסוק במרוץ סוסים הוא לא המצאה של השנים האחרונות. הגרף הזה מראה את אופי הסיקור של 16 מערכות בחירות בישראל, מ-1949 ועד 2003. הרכילות הפוליטית ניצחה תמיד. אז למה נדמה שהמצב נעשה גרוע יותר? אולי בגלל הסקרים. מאז שנות ה-60 יש עלייה מתמדת במספר סקרי הבחירות שמופיעים בכלי התקשורת. ולא רק זה, גם הנושא של הסקרים השתנה. אם בעבר הם עסקו בעמדות הציבור, בעשורים האחרונים הם מתמקדים בעיקר במי ינצח. וכאן אפשר לראות עוד סיבה שבגללה העיסוק במרוץ הסוסים השתלט על הדיווחים. התקשורת עוסקת הרבה יותר במנהיגי המפלגות ובפוליטיקאים, והרבה פחות במפלגות ובאידיאולוגיה. סיקור של ראש בראש. אבל רגע, אולי הסקרים והפרסונליזציה והרכילות הפוליטית בעצם עוזרים לנו בבחירה. אפשר לטעון שסוג הסיקור הזה דווקא גורם לאנשים להיות מעורבים יותר בפוליטיקה, כי לרובנו אין באמת כוח לשמוע שעות של דיונים מעייפים על מדיניות ומצע. מחקר אחד מארצות הברית אפילו הוכיח שדווקא בסיקור מרוץ סוסי שכזה מצוטטים יותר חוקרים מהאקדמיה מאשר בכתבות שמסקרות סוגיות של מדיניות. בכלל, בעשרות השנים האחרונות יש לא מעט מחקרים שעוסקים בסוג הסיקור הזה. והאמת שהיה קצת קשה למצוא בהם את הידיים והרגליים. אז דיברתי עם אלון צויזנר, דוקטורנט למדע המדינה מהאוניברסיטה העברית, שטרח לבדוק את הנושא לעומק. אלון עשה ניתוח על של יותר מ-50 מאמרים שסקרו בסך הכל כ-40,000 איש. אלה למעשה כל המחקרים בנושא שנערכו בשלושת העשורים האחרונים. יש קונצנזוס מאוד גדול בין חוקרים במשך השנים על זה שמרוץ סוסים מוביל להגברה של ציניות בקרב אזרחים. ציניות כלפי הפוליטיקאים, יותר אובדן אמון בפוליטיקאים. האוכלוסייה הצעירה היא זאת שהכי פגיעה להשפעות של סיקור אסטרטגי, של מרוץ, סיקור של מרוץ סוסים, ובעצם יש איזה השלכות מאוד מאוד חשובות בטווח הארוך, כי אם אנשים צעירים נחשפים בתחילת דרכם הפוליטית לסיקור שמדגיש את המניעים הנסתרים ואת התחכים מאחורי כל פעולה של הפוליטיקאים, זה יכול לעצב בהמשך דרכם, בהמשך חייהם, את התפיסה שלהם לגבי פוליטיקה מהי, ועד כמה הפוליטיקאים דואגים להם כאזרחים. אוקיי, אז הבנו שמרוץ סוסים עושה יותר נזק מתועלת. אבל מה לגבי רייטינג? ההיגיון אומר שסיקור מלהיב של מי נגד מי וכמה כמה אמור להביא יותר רייטינג. הרי אנשים נמשכים לדרמות ולקונפליקטים, או שאולי לא? כשאני מאבד את כל המחקרים שנעשו עד היום, אז בעצם רואים שאנשים מאוד ביקורתיים ומאוד שליליים כלפי הסיקור הזה של מרוץ סוסים וסיקור אסטרטגי. הם תופסים אותו כפחות איכותי, והם תופסים אותו כפחות אמין, פחות אובייקטיבי. ובכל זאת, אולי אנחנו רק אומרים שאנחנו רוצים לשמוע על הנושאים הרציניים, אבל מתביישים להודות שבעצם אנחנו אוהבים את הג'וס. אולי האורחים ממשיכים לספק לנו רכילות פוליטית, כי הם רואים שאנחנו אוהבים לצרוך קונפליקטים. אפשר שהתקשורת תייצר קונפליקטים ואיזושהי אווירה תחרותית גם סביב עניינים יותר מהותיים, סביב האישוז עצמם ולא כל המסביב. אז למשל, אפשר לתת לפוליטיקאים איזושהי במה לאימות על נושאים של חינוך, של סביבה, של בריאות, של תחבורה ציבורית. ואז ככה, בעצם ככה אנשים שנחשפים לתקשורת יוכלו לבחור את המועמד שלהם, את המפלגה שלהם, לא רק לפי התככים והמזימות הפוליטיים, אלא גם לפי המדיניות עצמה. זה גם עניין של תמהיל. סיקור מרוץ סוסים, וזה כולל גם את הסקרים,
יכולים במינון הנכון לעזור לנו לקבל החלטה מושכלת בדרך אל הקלפי. אבל כשזה הופך לעניין עצמו, אנחנו לא מקבלים מספיק כלים להצבעה חכמה, ונתקיים עם רכילות פוליטית חסרת תכלית. כי בסוף, כדי שהפוליטיקאים יענו לנו על שאלות מהותיות, צריך שיהיה מישהו שישאל אותנו.